מוסים עם בדלת עומדים אנשים שאומרים מה מתאים לא מתאים אף אחד לא אמר לי ושכל החיים לא נהיה בני 20 זה נגמר ועוד רגע 30 למה לא סיפרתם לי הכל על הספר שכולם קראו שמוצאים את הראשה באיזה דיון אף אחד לא אמר לי ואם לא תשנה מחשבה לא תמצא אהבה ותתבע במגול למה לא סיפרתם לי הכל מחזיק חזק את החיים, דבר עם אלוהים בסוף אתה נשאר עם עצמך וזה קשה להירדם, לחשוב על מה שאין מה קרה לילד שבך מה זה הסיפור הזה? כמה מסובך, כמה מסובך אני סוגר את זה משהו בי נפתח משהו בי נפתח מה זה הסיפור הזה?